חוגגים ככה את ההקלה הזו של לצאת מהמקום הנורא הזה ואת הניצחון שלנו. יפה. אלה התמונות. תודה, אירה. תודה, שרון. היום מציינים בעולם החסידי את חג הגאולה, שנחשב ממש ראש השנה של החסידות. ביום הזה שוחרר לפני יותר מ-200 שנה רבי שניאור זלמן, נכון? ממאסרו ברוסיה. ערב טוב, יצחק טסלר, שלום. אהלן, ערב טוב. בעוד כמה דקות אתה יוצא מפה לחגיגות גדולות, ואנחנו רואים פה בתמונות את החגיגות של השנה שעברה? כן, אנחנו בתוכנית 20 בלילה, אנחנו נשדר גם מהאולפן, יהיו פה אורחים, ידידיה מאיר, איש לפידות, ואנחנו גם ניסע אל כפר חב"ד, נשדר משם את החגיגה המרכזית. מה זה היום הזה? ספר למי ש... כמו שאתה בוודאי זוכר, האדמו"ר הזקן, האדמו"ר הראשון של חב"ד, היה בכלא בשנת 1798. כולנו גם זוכרים המלחמה הקודמת שהייתה לפני כן לרוסיה עם השלטון הטורקי, ואחרי כמה שנים הייתה גם מלחמה, נפוליאון פלש לרוסיה. כתוצאה מכך, שרון, הרוסים מאוד מאוד חששו, ולכן כאשר אנשים שהתנגדו לאדמו"ר הזקן רצו לפגוע בו, הם הלשינו שהוא נמצא בקשר עם הצרפתים, ואולי עלו לעורר מרד, והם גם אמרו שהוא שולח כסף לארץ ישראל, מה שהיה נכון, דבר שמבחינת הרוסים פגיעה, מכן ששלטה בארץ ישראל, שלטו הטורקים. האדמו"ר הזקן היה בכלא 53 ימים, ביום ה-53 זה יום י"ט כסלו, 1998, הוא שוחרר ממאסר. אז דרך אגב, הוא לא האדמו"ר היחיד של חב"ד שישב בכלא, גם האדמו"ר קודם, ובוא נדגיש, לא מדובר פה על עבירות צווארון לבן, אלא אך ורק על נאסרו בגלל שהם הפיצו יהדות. ראינו גם שאתמול התחילו החגיגות, נכון? יש לנו קטע קצר משירנט? אתמול... בוא נשמע, הנה. אלוקינו אבינו ומלכנו מושיענו הוא יושיענו והגלנו איי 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 שני. אז מה היה אתמול? גם אתמול היה ערב לנשים, היום ערב גברים, והחגיגה הזאת בענייני האומה היא מאוד מעניינת, מכיוון שכרגע מי שנמצא שם בשטח מדווח לי שרוב האנשים הם אינם חסידי חב"ד, ולכן זאת בעצם חגיגה של כל העולם היהודי. אז הערב שידור מיוחד? נכון, החל מ-10:15 פה מי שרוצה לבוא לחגוג, לאן לבוא? כפר חב"ד בית מנחם. אוקיי, כולכם מוזמנים. ואצלנו בערוץ 20, אגב, תודה רבה לך. נערכים לחנוכה, יהיה כאן שבוע